הארמון של יפו בקסריה, קברה מקסימה לבית המשה, הארמון של יפו החדש. שוק היווני. קישלה, המשטרה, תחנת הקריאה, הדתית שהפכה עליהם אלון, בבית. זה פעם אנחנו הודיע. המסגד, נג'אם אל-כביר, של יפו, אחורה הרעת הסרטית, הסדרות יפת, מעלייה למעלה למעלה. חוב בתשע, מצד שמאל, כיוון דוקטור שקשוקה, דוקטור אנטיקה, דוקטור חומוס, עוברים וטובים. אז אחלה מקום להתחיל את הסיור ביפו. דוקטי נכנס, טיולים בגוגל, סיורי איכות, פיקנטריה, סיורים עירוניים, סיורי שווקים, סיורים מזמרים, סיורים ספרותיים, מורשת קרב, ועוד ועוד, ועולי נושא. הכל בטעם ובפיקן. אז נפגש את טיולים.